אהלן חברים, אז קיבלתי שאלה ממש ממש טובה לגבי התרגיל בית. מדובר בשאלה של גלילים מסתובבים. יש גליל שמסתובב פנימה וגליל שמסתובב ככה, וכאן יש זורם מסכן שנקרא משני הצדדים. אז דבר ראשון, תנאי השפה פה ופה, אני מתאר לעצמי שאתם כבר יודעים אותו. כי אם אנחנו יודעים את האומגה, אנחנו יודעים גם את המהירות של הקיר הזה, אם יש לנו את הרדיוסים. וזה מכתיב לזורם איזושהי תנועה. התנועה הזאת משפיעה בקירות, זה תנאי השפה, אבל היא תהדהד גם למרכז הגליל בגלל שיש צמיגות. צמיגות זה הקטע שלה, להעביר את המידע של המהירות, את גרדיאנט המהירות הלאה. אז יש את האפקט הזה. ומשהו שמאוד רציתי לדבר איתכם על משוואת נביא הסטוק. אני רוצה שתראו שמשוואת נביא הסטוק מתארת את כל הקורס שלנו במכה אחת. כאן אנחנו רואים בעצם סוג של משוואת ניוטון. יש לנו פה איזה משהו שפועל על התנועה, איזשהו גרדיאנט שווה לאפס, מפה אפשר לחלץ את המהירות. באזור הזה אנחנו רואים הידרוסטטיקה קלאסי. גרדיאנט הלחץ שווה רו ג'י זד. מה יש לנו פה למעלה? זה גם מוכר לנו. זה סוג של ברנולי, נכון? פשוט ברנולי שמחולק ב-R. אני רואה פה רו כפול מהירות בריבוע שווה להפרש לחצים. נכון? אז המשוואות האלה של נביא הסטוק למעשה הן מכילות את כל הקורס שלנו, וזה חלק שהוא מאוד מאוד חשוב. עכשיו, באחת השאלות שאלתי אתכם מה הלחץ, ואין הבדל בין השאלות שעשינו בהידרוסטטיקה הרגילות. יש לכם פה משוואה על גרדיאנט הלחץ, ויש לכם פה משוואה על גרדיאנט הלחץ. כלומר, יש לכם שני מאדרים שאתם יכולים לפתור ולחלץ את הלחץ, שבגלל זה אני מבין שהוא כנראה פונקציה של Z, בגלל זה אני כנראה מבין שהוא פונקציה של R, כי U תטא, אני מזכיר לכם, הוא יצא פונקציה רק של R, כן? פונקציה רק של R, וזה על ההיסטור. זה די מגעיל, כן? אפשר לעשות אותה אפילו רעה. הנה, היא מפחידה כזאת. אז מה שאתם צריכים לעשות זה לעזר במידע שמצאתם, לעלות אותו בריבוע, לחלק ברדיוס, וחבר'ה, אתם מהנדסים, כן? המטרה שלא תתכנו תרגילים, אתם יכולים לעבוד עם איזה תוכנה במחשב, זה תרגיל בית. חבר'ה, זה לא שאלת מבחן. במבחן אני בחיים לא אתן דבר כזה מפאת הזמן, כן? או שאולי אני כן אתן, אבל אני חייב לקצר בשאלות במקום אחר. אז אתם לא חייבים לעבוד קשה בתרגיל בית, ואתם יכולים לעזר באיזשהו אלגוריתם שיחשב לכם, זה וולפרם אלפא או מטלאב או כל תוכנה אחרת שאתם רוצים, ובעצם לקבל את הלחץ. בסדר? אז יש לכם פה שתי משוואות, אבל מה שאני מאוד רוצה שתיקחו מפה זה איזה יופי. כאילו, יש לנו כאן סוג של מה שקיבלנו משוואת כוחות, ברנולי והידרוסטטיקה. וזה בעצם הקונספט של נביא הסטוק. היא מתארת את כל הבעיה שלנו ביחד עם משוואת הרציפות. נכון? שימור מסה, שימור טנע. אז זהו חברים, מקווה שהסרטון עזר ויקל עליכם בשיעורי בית. בהצלחה!